ואנחנו מתחילים כמובן בעניין שמטריד את כולנו, ללא הבדל דת, גזע, מין ומפלגה. יוני ספיר שלום, יושב ראש עמותת שומרי הבית, והדס גן פרקל מהחברה להגנת הטבע. אנחנו מדברים כמובן על ה... לא יודע איך להגדיר את זה, הדס, את היית שם, את נמצאת שם והיית שם על החוף, אפשר לקרוא לזה אסון אקולוגי? או שאנחנו טיפה מגזימים? אפשר לקרוא לזה אסון, כלומר גם רואים את זה, מריחים את זה, החיות מרגישות את זה, אז בהחלט. אז לחיות כמוני שלא הריחו עדיין ועוד לא הרגישו, והייתי בים, אבל לא ראיתי את זה, לפחות לא בנקודה שבה הייתי, מה גילית, מה מצאת כשירדת לחוף, איפה זה במרכז הארץ? אז ירדתי לחוף מתחת לבית שלי בעמק חפר, עוד לפני שמגיעים לחוף כבר מריחים את הריח של נפט, ובעצם שחור בכל מקום, ממש בגושים כאלה. זה מאוד תלוי לאיזה חוף מגיעים, כלומר יש חופים שנפגעו יותר וכאלה שנפגעו פחות. אני לשמחתי לא נתקלתי בצו ים שנפלט, אבל הרבה חברים שהסתובבו וניקו בחוף בניקיונות המאה. כן, ראינו ואנחנו רואים גם עכשיו את החיות האומללות האלה, שלפחות כן. בחלקן סיימו את חייהן בתוך הגושים, איך מנקים את זה, מה עשיתם? כאילו אשכרה אוספים בידיים חתיכה או מה? זפת זה דבר שממש קשה לנקות, בגלל שהוא נדבק להכל, וזה גם, בהרבה פעמים אנחנו מדברים על כמויות קטנות, כלומר זה התפזר על החוף, זה לא איזה קטם אחד גדול שאפשר לבוא ולהרים עם טרקטור, אז ממש עבודת נמלים, המון כוח אדם צריך בשביל זה, מזל שאלפי מתנדבים שאכפת להם מהים באו לעזור, וממש לבחור חלקת חוף, אפילו להתיישב, ופשוט להתחיל לנסות להפריד בין החול והאבנים לבין הזפת לבין פסולת אחרת שיש בחופים. זה נשמע כמו מאמץ די סיזיפי, כי אני מניח שיש חתיכות קטנות בכל מקום. ממש ככה. טוב, יוני, בוא נדבר על המקרו של הסיפור הזה. אתה גם מסכים להגדרה של אסון אקולוגי, או ששוב אני אומר, אולי יש כאן קצת הגזמה, אולי לא? מה, זו קטסטרופה. זה אחד האסונות האקולוגיים הגדולים בתולדות מדינת ישראל. הוא אסון שנתפס יותר גדול מהאסון בעברונה, מי שזוכר, האסון בערבה שבה נבקע צינור ושפך 5 מיליון חביות נפט לערבה. זה אסון שיקח עשרות שנים להשתקם ממנו, ייקח שבועות ארוכים עד חודשים לסיים את הטיפול בו, אבל הנזק יישאר איתנו לשנים ארוכות. יש נזקים שכמעט ולא ניתן לטפל בהם, למשל זפת על הסלעים, על טבלאות הגידור. יש דברים שהם משביטים וממיתים מערכות אקולוגיות שלמות, והנושא הזה, צריך להבין, הוא כמעט בלתי הפיך. זאת אומרת, זה שראש הממשלה אומר, אנחנו ניתן את הכספים וננקה את החופים, זה נחמד. הנה, תשמע... זה לא מחזיר את המצב לקדמותו. תשמעו שניכם את מה שאמרה היום השרה גילה גמליאל ל-Ynet. תני לי רגע להבין, אם סרגלתם וציפיתם ודימיתם וסימולציה וראיתם כבר את הנולד, אז איך... למה לא מנעתם את זה בעצם? שואל האדם לא, אז בהקשר הזה לא ניתן למנוע בגלל השערה שהייתה, שדחפה את כל הנפט הגולמי והפכה אותו לזפת, כפי שאנחנו רואים אותו כרגע על כלל החופים, לא היה ניתן לשלוח אפילו מטוס שנשלח ממש ביום שבת, ברגע שהתחילה להיות ההתבהרות והיכולת הפיזית לבצע זאת, מה שלצערנו יצר קצת יותר מורכבות בטיפול בנושא במיידי, בלזהות היכן המקור עצמו. הסופה מזג האוויר הסוער, פגע ביכולת שלכם אין ספק, גם בפינוי במיידי במהלך הזמנים, בגלל שהגלים היו מאוד מאוד גבוהים ועלולים היו לפגוע בחיי אדם. אני מתאפק לא להגיד אוי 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 אוי, אבל יוני, תגיד אתה. תשמע, עם כל הערכה שלי לגברת גמליאל, ויש, היא שרה בולטת להגנת הסביבה אחרי שנים משמימות בניצוחו של אלקין, היא מתייחס לעניין הזה כאל גזירת גורל, ולא ככה צריך להתייחס לזה. הרי האסון הזה התרחש, יש הטוענים שהתרחש במרחק של 50 קילומטר מהחוף. האם בכל העולם כולו אין מערכות התראה שיודעות לבוא ולומר לנו, הנה התרחש אסון בזמן אמת, אתה יודע מה? בדילי של כמה שעות.
בוודאי שיש. הרי קיבלנו את התמונה, תמונת הלוויין מהאיחוד האירופי באיחור של שבוע. אז למה לא היינו יכולים לקבל את זה לפני שבוע? למה ישראל, עם כל היכולות הטכנולוגיות, הצבאיות, המתקדמות, לא יכולה לדאוג שתהיה לה מערכת התראה ראויה, בין אם לוויינית, בין אם מטוסים, בין אם שימוש בחיל האוויר, בחיל הים, ברחפנים, במערכות חישת... רגע, אני רוצה להבין, בעולם בוודאי יודעים לנטר אסונות כאלה מבעוד יום. בוודאי, ואז המשמעות של זה היא דרמטית. קודם כל, אגב, אני חייב להגיד לך, אנחנו פנינו למשרד להגנת הצבא במהלך המאבק בנושא של מיקומה של אסדת לוויתן, ולאחר דין ודברים ארוך, הצלחנו לקבל אישור להתקין על אסדת לוויתן, ובהמשך גם על אסדת כריש תנין, מרחק של 80 קילומטר מהחוף, מערכת כזו של חישת שפך שמן מרחוק, ואלה מערכות התראה, זו העין הרחוקה שלנו. למה זה חשוב? כי אסור שהחוף יהיה קו הגנה ראשון. הרי אפשר לצאת עם הכלים שיש, אומנם כלים מוגבלים, ויש על זה גם, אבל זה אפשר לדבר על חוק התלמת, ועל אם תרצה על, על המאמר המבקר המדינה בעניין הזה, וניגע בזה אחר כך. אפשר לצאת את זה, לאגם את זה, באמצעות חוסמים, מה שנקרא בומרים, לדאוג שהקטם יקובע במקומו, אפשר באמצעים מכניים לשאוב אותו, לטפל בו, ואם זה לא עוזר, אז יש גם אמצעים כימיים במרחק רב מהחוף ובעומקים מסוימים, אפשר לטפל בחומרים כימיים שנקראים דיספרסנטים, מי שרוצה... רגע, אז בוא, אני רוצה לגשת כבר להמשך של זה, הדס להערכתך, מניסיונך, מהערכתך, ממה שראית ושמעת, כמה זה, מה יהיה מצבנו בקיץ, נגיד ככה? עוד חודשיים, שלושה, כולם ירצו ללכת לים כבר. אני מאוד מקווה שעוד חודשיים כבר לא, כלומר יהיה אפשר ללכת לים בבטחה, כרגע זה משהו שלפי משרד הבריאות ומשרד להגנת הסביבה ביקשו לא להגיע, אז אני מאוד רוצה להגיד שעוד חודשיים נוכל להגיע, יש לי הרגשה שאנחנו נהיה בחוף, ולמי שזוכר לפני עשרות שנים שהיינו הולכים בחוף וזפת הייתה נדבקת לנו לרגליים, אני מאמינה שאנחנו נפגוש בזה הרבה הקיץ. אוהו, יוני? קדימה, מבט קדימה, אז יאספו, אני מניח את מה שאפשר, עדיין אנחנו ניתקל בזפת בכל מקום, לפחות בחודשים הקרובים? תראה, החלק הנראה לעין יטופל, כפי שאמרתי קודם, יש כבר שאומרים שעונת הרחצה תידחה במספר שבועות, ייתכן שזה יקרה, אנחנו נוכל לחזור לחופים, אבל צריך לזכור שהים זו מערכת אקולוגית מאוד רגישה, יש השפעה, ראינו את ההשפעה על מה שצולם, שקפים, צבים, דגים, הלוויתן שנפלט מצוב בריאותיו חומר נוזל שחור, ויש אפשרות שזה קשור לאירוע, את זה ראינו לעין, אבל יש דברים שאנחנו לא רואים, זאת אומרת, נסתרים מן העין, אם זה פלנקטון ואם זה חלזונות, אנחנו פוגעים פה במערכת אקולוגית רגישה, שפוגעת בתורה ושרשרת המזון, ופוגעים גם בנו בסופו של יום, הרי גם אנחנו ניזונים, או לפחות היינו אמורים להיות ניזונים מן העין. בשורה אחת, אתה מאמין, אתם מאמינים, שיאתרו בסופו של דבר את האונייה הזאת, שפלטה את המזהמים האלה, ונוכל לגבות מהם איזשהו מחיר? וגם להרתיע אחרים. אם המדינה רוצה לגלות, היא תגלה. אם יש משהו שהמדינה רוצה להצניע מאיזושהי סיבה, אז זה לא ייחשף, אבל אם המדינה רוצה לחשוף, אין לי שמץ של ספק שיש לה את כל הכלים לעשות את זה. כן. מה שחשוב עכשיו, זה לדאוג, לדעתי, לשלושה דברים. קודם כל, מערכת התראה, כבר דיברתי על זה, זה חייב להיות ומיידית. ואם שופכים כספים עכשיו על אירוע אסוני, אז בואו נשקיע במערכת הזו שבפעם הבאה נמזער את האסון. דבר שני, צריך לזכור שאנחנו מקדמים לפתחנו באמצעות ההסכם עם האיחוד האמוריות, דיברנו עליו בתוכניות קודמות, אנחנו מדברים על מאות מחליות שתגענה, גם מפרץ אילת, גם בנמלי אשדוד, באשקלון. אז כדאי כבר עכשיו, כדאי כבר עכשיו להרתיע את כולם. כדאי כבר עכשיו לבלום את התוכנית המטורפת, הגרנדיוזית הזו, למעשה אין לישראל צורך בה, למעט קצא, חברת קצא שיכולה להרוויח מדמי השינוע, זה לא תורם למדינת ישראל, וכדאי שלא אנחנו נהיה צינור הנפט של האמירתים. כן. הדבר השלישי, אחרי כל כך הרבה שנים, להיערך למקרה של שפך, זה מקרה התראה, יכול להיות מקרה חמור בהרבה, תסתכל על אסונות שהתרחשו בעולם, מפרץ מקסיקו למשל 2010, כן, אוקיי. התרחשו מספר רב של אסונות כאלה בעולם, במקרים כאלה צריכים להיות ערוכים, כלים, ספינות, ציוד חסימה, תחנות חוף, תקציבים, ביטוחים במידת הצורך, טוב, קיבלנו איתות מוקדם וחתיכת איתות, אבל בשלב הזה אני אודה לשניכם, הדס ויוני, תודה רבה. תודה רבה.